שלום, שלום לכם, עוד פרק של פודקאסט מכבי סל, אנחנו נפגשים בוקר יום שישי, אחרי הניצחון של הצהובים מתל אביב 78-73 על הצהובים מטורקיה, פנרבחצ'ה, מאיסטנבול, במשחק שהתקיים בבלגרד, תראה כמה עשיתי סיבוב אירופאי ברדה, תל אביב, איסטנבול, בלגרד. ממש מזכיר לי את כל הפאנל פורים שהיו, בה. כן. כן. <laughs> אז מכבי תל אביב מנצחת המשחק הזה. כן. יש לא מעט דברים להגיד על המשחק, אנחנו ננסה לנתח אותו מכל מיני היבטים. שאגב, <laughs> הפתענו את עצמנו אתמול בלילה, בלילה לדעתי, כאילו, תוך כדי. מה זאת אומרת? היינו בטוחים שזה הולך כיוון אחד מבחינת הנתונים הסטטיסטיים. קודם כל, תראה, מכבי עולה שמונה משחקים, עולה למאזן של חמש שנות ושלושה הפסדים, שזה לא רע. תראי, בהתחשב בנסיבות כן, אבל... גם אם זה היה, אתה יודע, גם אם הסיטואציה הייתה רגילה במרכאות. שנייה. אני חושבת שבמכבי היו קונים מחזור... תשיעי, ש... זה מחזור תשיעי, משחק אחד איתך, כן. אה, שמונה משחקים, מאזן של חמישה נצחונות ושלושה הפסדים. אז אה, שנייה, קודם כל בוקר טוב, כולם. בוקר. אה, תראי, תפיסתית, את צודקת. היו קונים, והכל בסדר. עכשיו, האם במכבי תל אביב מרגישים אכזבה לאור האחד-אחד הזה? לא בטוח. אפילו אני יכול לומר לך שלא. לאור איזה אבל... אחד-אחד. זה אחד-אחד בשבוע המשחקים הזה. אה, בשבוע המשחקים, כן. בשבוע הכפול הזה, כן. כן. הייתה תחושה שהיה אפשר לעשות יותר מהסיבה שתפסו את אולימפיאקוס ככה, לעשות, לקבל את אולימפיאקוס במצב שלה. עוד לפני שהיא תעשה את החיזוקים במידה והיא תמצא אותם. זה... תמיד יושב בראש המשפט הזה של... האימים, כן? אם המשחק הזה היה בהיכל מנורה, זה 20 פלוס. אז תני להסיר ספק מלא מעט אנשים, שאם המשחק הזה היה נערך במנורה מבטחים, כנראה, כנראה שאיזה מישהי הייתה נותנת ליריבתה סטירה מצלצלת עם הצד המעליב של הקפקף, נקרא לזה ככה. ככה, כן, אופק, קמתי הבוקר ובחרתי באלימות. אז כן, אני די בטוח שמכבי תל אביב הייתה מנצחת את המשחק הזה. Uh, ואני חייב לומר שאתמול, למרות כל, ה... כל מי שיטען או ינסה לטעון אחרת, אני, אם אני מכבי, אני מרוצה מה... מהדקות של וואל בולדווין, okay. שברמה של קודם כל תחילה, איכשהו זז על הפרקט, הוא פחות נוקשה מעכשיו במשחק נגד ברי מנחם. כן. זה שהכדורגלו נכנסים, רק נזכיר את ה... פרט הבעוט הקטן הזה, קטן, לא רציני, כן. ש... רועיד בולדווין לא שיחק, עמר העונה, בגלל הגב שלו. נכון. חזר, וירוס בבטן, אגב, למי שקצת חושב שאולי לא פה, לא שם, בואו, פשוט תראו את התמונה שמכבי העלו אה, מהאימון המסכם, מהאימון קליעות, לדעתי זה היה, כן. או האימון המסכם. האימון המסכם זה היה. האימון המסכם? לא לפני. הוא היה נראה כל כך חיוור, שזה ממש היה <laughs> אמור להעלות איזושהי סוג של אתה דאגה. רוצ, אתה רוצה שנפתח את ה... רגע, שנייה. Okay. אנחנו, בגלל זה אני אומר, נזכיר שהבחור לא יתאמן אה, מהערב של המשחק לפני אולימפיאקוס, mm -hmm. כלומר יום שני, וגם בשלישי הוא לא יתאמן. אז עם כל הכבוד ל... לכל העניין של היכולת, ונזכיר שהוא חוזר מציאה, זה סוג של עכשיו מבחינתו לעבור קדם עונה. עובדתית, לעבור סוג של קדם עונה מחודשת, וגם מכבי תל אביב צריכה עכשיו להתרגל לכל הסיטואציה. עכשיו, אם את רוצה לפתוח איזשהו נושא, be my guest. אוקיי, לא, אני רוצה לפתוח איתך את אותו נושא, את אותו נושא של ווייד בולדווין. שאלתי, רציתי לשאול אתכם, אתה רוצה לפתוח את הדיונים שלנו על המשחק בווייד בולדווין? אז אני אזרום איתך. בולדווין, 1. ניתן עובדות, בסדר? שבע משבע מהקו או שמונה משמונה? שמונה משמונה מהקו, שבעה אסיסטים? אני כבר אגיד לך בדיוק את הנתון המדויק, אבל שמונה משמונה מהקו זה... זה בסופו של דבר מה שניצח שם את ה... טקסטבוק אגב, איך שהכדור הזה נכנס פנימה, בזריקות עונשין. כן, את מה שניצח שם את המשחק. אוקיי. בולדווין עם 12 נקודות, בסופו של דבר. 88 מהקו אמרנו, 4 ריבאונדים וחמישה אסיסטים. והיה לו לייפ אחד, והיה לו פלוטר אחד, שזה ה-12 נקודות. עכשיו... כמה אסיסטים? חמישה. חמישה רק? לא שבעה? כן, וארבע חטיפות. אוקיי? Okay. עכשיו, כמו שאמרת, התחלת אתה... ואמרת, נכון, הוא, הוא עושה סוג של הכנה לעונה עכשיו, אחרי שהוא כבר הכין את עצמו, ואז היה בחוץ חודש. וחצי, אה, ממש. התחיל... בתחילתו זה... של השבוע השישי כן. הוא כן. ראה דקות משחק. כן. אגב, אם... גם אמרו 25 דקות זה הרבה, אני רק רוצה להזכיר שבשנה שעברה, עם זיכרונו, אינו, אינו מטרי הוא לא, שיחק את... קרוב אני... ל... אתמול הוא שיחק 32 דקות. לא, לא, אני מדבר בכלל כזה עכשיו. כן. צריך לעשות רגע איזושהי הבחנה, כי בכל מה שקשור לדקות משחק. כל שחקן בנוי אחרת. לצורך העניין, מבחינה פיזיולוגית, יש שחקנים שמסוגלים לשחק לאורך זמן 30 ו-33 ואפילו 38 דקות, ויש כאלה שלא בנויים לזה. זאת אומרת שלא משנה כמה תעבדי איתם, אם תשחקי איתם, או ממש כמה תנסי לשמור אותם מניילון פצפצי, מה שנקרא, כן. ותשחקי איתם. חצי עונה, עורב עונה, רצוף, 36-37 דקות בואכה 38, סביר מאוד להניח שהם יתפסו איזושהי פציעה על הדרך. כן, אז... ויש כאלו שלא. נכון. אז בולדוביל משחק אתמול 32 דקות, זה הכי הרבה בכל הקבוצה. אז אם זה ככה, לא הרגשת את ה-32 דקות האלה. בדיוק, זה לא משהו שהיה מורגש, עוד מעט ניגע כאילו באיפה זה נגע בקבוצה, אבל זה מבחינת בולדוביל. אני אלך שנייה על המנטלי. בסדר, דיברת ונגעת, מי שחשב שהוא לא שיחק ביום שלישי מול אולימפיאקוס בגלל, היה שם סיפור, הפוסט של האישה, הזו אנחנו נשים רגע. לא, לא, אני, אני באמת הפ... הרגשתי, הרגשתי שקצת, לא היה, זה לא, לא היה במקום, למען הסר ספק, אבל במקרה נחשפתי לכל מהכל. היא גם שמה כאילו חליק, דגל ישראל. אני, אני שמה רגע את, את הפוסט עצמו בצד, בסדר? אני רוצה לגעת, לא בה, אלא בו אוקיי. Okay. בפוסט שלו, בציוץ שלו בטוויטר. וואו. Wow. ואני חושבת שזה ש... היה עם הרבה סימני קריאה, כאילו גם... חד משמעית. גם, גם, גם באמת, היא עם הרבה סימני קריאה, וגם <laughs> הרעיון והמסר היה... מה שנקרא... זה היה, זה המקום בו אני בחרתי. אה, לחיות בו. נכון. זה הבית שלי נכון. לשלוש שנים. אני חושבת, שנייה, בוא נצא רגע חמאס, לא חמאס, אני חושבת שזה זה, אה, אני חושבת, זה... שנייה, המסר שאוהדי מכבי צריכים לקחת מה, מהציוץ שלו. זה הבית שלי לשלוש שנים. פה בחרתי לחיות שלוש שנים. בגללם אה. אנחנו רחוקים מהאוהדים, אבל זה הבית שלי. ו, ובית, לא עוזבים כל כך מהר. נכון. דיברנו על זה. אה, אותו דבר, אגב. תופס ללורנזו בראון, שגם הוא מצא בית אחרי הרבה מאוד שנים ש, של נדודים, וגם אם זה אומר שאתה שבועיים, שלושה, חודש, חודשיים, שלושה, תנדוד טיפה, זה, זה עדיין הבית שלך, והם לא ימהרו לא לעזוב לכל מי שאתה יודע, קפצו ואמרו... זה... ברור לי שהסיטואציה היא לא פשוטה, היא לא, לא לאף פשוטה לאף אחד, בוודאי. היא לא נוחה, אנחנו באמצע נובמבר, טיפה, כן, חצינו את ה... חצינו את האמצע של נובמבר, עוד שבועיים-שלושה בבלגרד, נפג האוויר יהיה פחות נעים. אז, לא! מה שנקרא בשום מעיל הולך להיות קר, הולך להיות סיפור קר. בדיוק, אבל... כן, יהיה פחות נעים, זה לא, בלגרד היא לא ישראל, היא לא תל אביב. וזה שונה מאורך החיים שהם איזה, התרגלו אליו. איזה מזל שלורנזו מכיר את המזג האוויר הזה. נכון, מרוסיה. אה, לא, לא רק. אה, לורנזו, לורנזו, לורנזו היה גם בזה. בא ב... באזבאזדה. בסרביה. אה, אבל שוב, זה שונה, זאת לא סיטואציה רגילה כמו שאמרת, והם לומדים לחיות עם זה. מה שנקרא, וואיל בולדווין, צעקותיך. מאותו הפוסט נשמעו היטב ברחבי העולם. אה, תראי, זו... יש כאן כמה דברים של אי אפשר להתעלם מהם. <אח> אני חושב שמה שוייל בולדווין כתב זה הכי קרוב לסקוטי ווילבקין מבחינת המסרים המאוד ציוניים שלו בתקופות <אח> בתקופות מלחמה ולא רק. <אח> ואני יודע שתגידי עכשיו מה זה הסוג של בלתי נמנע וזה אז כן Uh, אני רוצה להסב את תשומת לבך לעניין שווייד בולדווין לא שיחק לדעתי יותר משנה בכל קבוצה מאז שהוא הגיע לאירופה. גם לורנזו. Uh, שנייה. Uh, לורנזו, תגידי שיכול להיות שזה... זאת אומרת, אלמלא המלחמה של רוסיה באוקראינה, יכול להיות שהיה ממשיך בקזאן, אי אפשר לדעת. Uh, יחד עם זאת, המלחמה הזו פתחה חלונות וכל אירופה ככה התחמשה לה. Uh, ועוד ככה, מה שנקרא, למען הסר ספק אחד קטן, כשאני מדבר על אולימפיאקוס ומה שנקרא להלום בה. Ee, מבחינה ספורטיבית כמובן. Mm -hmm. אני מתכוון ב ee, עם איך שאולימפיאקוס שיחקה נגד מכבי תל אביב. אני מתכוון עם איך שאולימפיאקוס השנה שכמו שכתבנו ודיברנו על זה בדבר, בדירוגי כוח של היורליק שעשינו, זו לא אותה אולימפיאקוס, לא סתם הקבוצה הזו נמצאת בשוק. כי להחליף סשה וזנקוב זה בלתי אפשרי. <אז> להחליף סלוקאס זה בלתי אפשרי. צריך לעשות איזשהו שינוי קונספטואלי בין אם בסוג השחקן שאת רוצה להביא, עם סוג המשחק שאת, רוצה, המשחק שאת רוצה לשחק. אז אתמול הם ניצחו את הכוכב האדום. שגם ברגע שזה יתחבר, אם זה יתחבר, אמורה להיות שם קבוצה מטורפת, אבל שוב, תני להם, לחבר'ה בסרביה שעושים פודקאסט לכוכב האדום אל גראט ככה לעסוק בזה. כל הסיפור ואיך שזה התפתח, תראי, אני... בואי, ת יודעת מה? נכנסים את הקלפים על השולחן, אני סופר ציוני. מוער במדינה שלנו, בקטע אחר. כי היא שלנו. וכן, ברור שזה כיף לבוא ולהגיד איזה מדינות אחרות יפות וכיף וזה. ישראל היא שלנו. אוקיי, ואני מדבר איתך בתור מי שיש לו משפחה שגרה בחו"ל. והכי אמיתי שיש, באמת, ה... ראינו כבר דברים שאנשים עשו, ראינו דרך דרכים שאנשים התבטאו. אגב, מאוד מתחבר הציוץ שלך על ג'אבר. כן. כאילו, אל תחזור, גבר. תישאר שם. תישאר שם. לא היה זאת אומרת, היה אפשר להבין מההתחלה, אם את רצית לדבר על ההיא, שלא היה שם איזשהו פאול פליי, או ניסיון או רצון לעשות פאול פליי. זה משהו שנבע יותר מתזמון מאוד מאוד עגום, יחד עם חוסר קריאה של מצב והבנה. אוקיי, okay, אני, אני שנייה, שוב, אני שמה את הציוץ עצמו בצד. אני, הנקודה על וייד בולדווין המנטלית... תראי, וייד בולדווין הוא פייטר. אם וייד לא. בולדווין יכול היה לשחק, למה וייד בולדווין אותו משחק דרך כאבים, דרך הכל. אם הוא הגיע למצב שהוא לא... זה, ואת ראית, לא. הוא שיחק, הוא עלה לפרקט. אני חושבת שגם, ואנחנו נדבר על זה, אם... כי יש הרבה על מה לדבר, על ההגנה של מכבי תל אביב. כן, אבל הוא צריך <אח> עוד זמן, אגב, ואת ראית איך זה נראה איך איתו, איזה יפה, הבדלים. יפה, על זה אני רוצה לדבר. על ההגנה של מכבי תל אביב עם בולדווין ובלי בולדווין. אני חושבת שלפחות... אצל הגבוהים של בו, אצל, אצל הגארדים, היכולות כן. ההגנתיות שלו הן בולטות מאוד, ו, והוא מאוד חשוב הגנתית למכבי תל אביב, בטח בשיטה של קטש. וראו את זה ביום... מה זה? אי-סי? רגע, ו, לא, אני מדברת על בולדווין. לא, בולדמין, לא. וראו את זה גם ביום שלישי שהוא היה חסר. גם ברמת האנרגיה, אנרגיה הגנתית, גם ברמת הדבק ההגנתי לחברים. כי אתה זוכר שבשנה שעברה אמרת, כשאתה רואה שחקן כמה הוא משתתח על הפרקט, אז מי אתה שאתה לא תשתתח? בוודאי. אז זה בדיוק הדברים האלה. ואני ביום שלישי אמרתי, דוגמה אישית של קטין. כמה הוא חוסר ברמה ההגנתית, זאת אומרת לחבר'ה. כי ההגנה ביום אמון אמפיקוס הייתה ברמת ה... להגיד הגנה, היא לא הייתה. היא לא הייתה קיימת, לאורך כל המשחק, היא פשוט לא הייתה קיימת, זו הייתה טיילת לאורך 40 דקות של כדורסל, טיילת. זה המשיך במחצית הראשונה אתמול. כמעט כל פוזיישן, הטורקים עשו מה שהם רוצים, נכנסו לצבע, יצאו מהצבע, היה, הייתה רקות הגנתית. ואז, שוב, אני אומרת, אוקיי, עם בולדווין שלוקח לו זמן, ואז קרה משהו אחד. אתה יודע מה קרה במחצית השנייה? נו? עלה שחקן שלא קיבל דקות במחצית הראשונה לשחק. אוקיי, בסדר, מצוין. קוראים לו? אייסי. כן. אנטוניוס קליפלנד. לא, לא קווינסי, למען הסר ספק, כן, זה כאילו... אנטוניוס קליפלנד, שהוא הטופ-לבל הגנתי הכי גבוה במכבי תל אביב. לי הוא היה מאוד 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 חסר במחצית הראשונה. ובמחצית השנייה, ראית, גם בנתונים הסטטיסטיים, ברגע שהוא על הפרקט, מכבי שומרת. שנייה, אז צריך, בואי כמה דברים, ואחרי זה אני גם אשאל אותך על ההיא. אבל, דיברת אנטוניוס קליבלנד. אז אתמול הייתה לי וללי שיחה מאוד מעניינת תוך כדי המשחק. והיא שלחה לי את מה שכמובן היה סוג של אובייסקי, כולנו שמנו לב למחציות הראשונות במשחקים האחרונים, ה-52 נקודות נגד מילאנו, ולא רק, וגם נגד מונאקו לדעתי, וה-51 נקודות נגד אולימפיה קוס, עם דגש על הרבע הראשון. התחלתי עם הרבע הראשון, התחלתי עם הרבע הראשון. ואז הרחקתי ואמרתי כן, אבל... נלך למחצית. נלך למחצית. ואז אמרתי, את יודעת מה? בואי נלך, אם כבר התחלנו מחצית, בואי נבדוק ממוצע, ואז נסתכל על העונה הקודמת. השנה. אז כן. פרטיזן 43 נקודות. נכון. גם סופגת. נכון. ולנסה 33, פנטלייקוס 24, מונטור 52, מילאנו 52, ביירן 44, אולימפיאקוס 51, פנרבאקצ'ר 46. מחצית. ואז אמרתי לך, ברדו, בואי נלך לשנה שעברה, כי אתה יודע, הרבה, הרבה, כאילו, אין הגנה, אין הגנה. עכשיו... אני שמה שנייה בתוך פרופורציה, כי אני אומרת, חבר'ה, אנחנו דיברנו על זה בדיוק באותה נקודה בשנה שעברה. אבל... אין שום שינוי. גם בשנה שעברה... לא, אז זהו, לא נכון, יש שינוי, מסתבר. לא הייתה הגנה. אז מסתבר ש... כן, ועל זה אגב דרשתי שתהיה הקלטה בשעה מאוחרת, לא קיבלתי את מבוקשי. שנה שעברה, ז'לגיריס 48. ופנר 46, מונקו 42 וילרבן 41, פאו 42 בסקוניה, כן. שמכבי קיבלו שם את רכה בראש, 63, ברצלונה 40, פרטיזן 49, אולימפיאקוס 45. עכשיו רק... פיצור שלוש שמר היה גבוה יותר, אז שנייה, שנייה, אז רק נאמר... זה שיפור. נוסיף רק שכאן יש משחק אחד יותר, כי הלכנו על תשעה מחזורים ובעצם שוחקו כן. שמונה, אבל הפער הוא משהו כמו שלוש, כמעט שלוש נקודות. כלומר, מכבי תל אביב... בהשוואה לתקופה המקבילה אשתקד, סופגת 43.125 לעומת 46.2. שיהיה, רגע, יש פה עוד נתון למשוואה, ששנה שעברה זה היה משחקי בית. אז זהו, שזו עושה את זה אולי במקום מסוים אפילו יותר מרשים. נכון. כן. אז כאילו, אני אומרת לאוהדים, שנה שעברה היה גרוע יותר, והקבוצה סיימה. פסע מפיינל פור. מפיינל פור. אני עדיין חושב, אגב, למרות הכל, שמכבי של השנה, כפי עוד פעם, שאנחנו יודעים שזו גם הייתה התוכנית המקורית, סגל שהיה כולל גם את ג'רל מרטין וגם את ג'ימס ווב, היה נותן כל כך הרבה. נכון, אז אני חושבת ש... תראה, מחצית ראשונה... אוקיי, בוא ניקח שנייה את כל המשחק. אגב, נתון שקיבלתי, לא, 48 נקודות, מכבי, 46 נקודות במחצית, וברבע השלישי שקליבנד שיחק כמה? אבל עוד פעם, גם הלכת סיפור מחצית השנייה של אולימפיאקוס, שנייה, למען הסר ספק, אני לא מנסה לקחת כאן שום דבר לא, לא, אני באה ואומרת, יש פה שחקן שהוא, יש לו, אני לא אומרת שאין לו פוטנציאל התקפי, הוא קיים, יש לו, הוא יכול להיות שחקן התקפה נהדר. אבל יש לו טיקט הגנתי מאוד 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 <ש> חזק, <ש> וברגע שהוא על הפרקט, אז, אז הקבוצות כבר יותר קשה להם לקנוע נקודות. זה דבר ראשון. אז אני הייתי רוצה שבגלל שמכבי פותחת באופן סיסטמטי את המשחק לא טוב, רבע ראשון, אני, <אז> אני <ש> אגיד <ש> רגע, <ש> מחריד, ורדה, הגנתית. אי אפשר אבל לא, זה בדיוק העניין שכל עוד... קיבלת את בולטווין לשניים מתוך שמונה משחקים. כן. ועוד לא באמת יצא לך לתרגל הרכבים שכוללים את לורנזו, וייד ואנטוניוס קליבלנד. שוב אני אומר, המחצית השנייה עובדתית של מכבי תל אביב טובה יותר נכון לעכשיו. קצת מסתירת, מבחרת ישראל בכדורגל. עכשיו, אני לא אומר שנהפוך, אמרתי לך, אני מאוד... מחזיק מאנטוניוס קליבלנד, זה לא, אני אומר, אומר את זה בערך מ-day one. Uh, הסיפור פשוט לדעתי הוא שלוקח uh, לקבוצה זמן להניע. בסדר. זה קשור גם... אני חושבת שהיתרון אח... אני, אני אתחבר אליך, <coughs> דיברנו על זה בפודקאסט הראשון שלנו, שהיתרון הכי גדול של מכבי תל אביב השנה זה ההמשכיות. והעובדה שהיא היום... זה המשכיות אבל עם שלושה שחקנים שהם... نכון, אבל ארבעה יותר נכון, ארבעה אבל אם תשווה לשאר הקבוצות שהתחמשו באירופה, שם זה יותר משלושה שחקנים שהם לא שחקני מפתח. שם הביאו שחקני מפתח, קרי אולימפיאקוס, שצריכים להיכנס לשאלה. לא, אבל לאולימפיאקוס הייתה המשכיות יותר גדולה ממכבי תל אביב. אבל הם איבדו שני שחקנים מאוד משמעותיים, הכי משמעותיים שלהם. אני אומר עוד פעם, אבל עדיין זו קבוצה שבגלל ההמשכיות שלה הייתה צריכה לעשות טיפה יותר מאיפה שהיא עכשיו. אוקיי, אז היתרון, היא חזרה שימו לב, שלוש סליחה, לא שלוש, שתיים הצליחו לייצר המשכיות מטורפת, כן. שזה מונקו וריאל מדריד. מונקו איפשהו לאורך הדרך, משהו שם התרסק בינתיים. הם, יש להם את הכישרון, אני לא דואג להם, הם... יתאפסו בחזרה. וריאלנין. וריאלנין. וריאלנין שבערך משמידה את כל מי שמעז לעמוד מולה. אז היתרון רגיל של מכבי זה המשכיות. אני חושבת שצריכים לדעת להשתמש בקליבלנד יותר, בעיקר או בחצית הראשונה, שהיא לא טובה הגנתית. גם אם זה על חשבון הדקות של בולדווין, גם אם זה על חשבון הדקות של לורנזו. ואני הולך להיות פרובוקטיבי. לי זה נראה שהוא עדיין לא מרגיש בנוח בהתקפה. וכל עוד, אין מה לעשות. יכול להיות, נכון. כל תכון. עוד, ואני אומר את זה עם מה שנקרא בולד, כאילו, לא בולד ווין, כן, מה שנקרא מודגש, אם תרצי גם קו נטוי או לא, מה שבא לך קו תחתון בוודאות, עם סימני קריאה. כן. וזה נכון לכל שחקן. כשאת משחקת עם שחקן שלא מרגיש נוח בהתקפה, והוא ירגיש בנוח בהתקפה, אז אין לי ספק בכלל. או כשאת משחקת עם שחקנים, קרי, קרי דוגמא ג'ונטי ברטולומיה. מה קרה לדקות שלו אתמול? רגע. לא, אבל זה בדיוק העניין. את לא יכולה... אתה קופץ, אל תקפוץ. לא, אני לא קופץ. אני, מה קרה שלי קופץ? על מה מדבר, מדברת, תגידי לי. אני אגיד לך מה. לא, אני פשוט... אומר, אם את משחקת עם ארבעה שחקנים התקפית, כאילו, ארבעה שחקנים, כן, לא באמת. ואני לא אומר שאיתו זה ארבע שחקנים, כי שוב, ברגע שאין לך טיפה יותר ביטחון, זה יסתדר. אמר לך המאמן, שכדי להיכנס למשחק, צריך לשמור בהגנה. כי אם פחות הולך בהתקפה... אז שומרים בהגנה ומצליחים לחטוף כדור ולעשות לאפ מהיר ולרוץ למתפרצת, אז אתה נכנס התקפית למשחק. ראית מאיפה הוא מתחיל את הצעד הראשון שלו? אז אני באה ואומרת, נכון, יש פה פוטנציאל התקפי, הוא עדיין אין לו את הביטחון, עניין של ביטחון, אבל זה יקרה, אבל הוא חייב לקבל דקות, בעיקר בתחילת המשחק, שמכבי באופן קבוע לא פותחת טוב את המשחק, ודי בהלם. זה אלמר קליבלנד, שאני מאוד... אם אני מכה בי, אם אני מי שהחתים אותו, מאוד מרוצה מהחתמה הזאתי. נקפוץ, כי נגעת בזה. ג'ון ג'ונטי ברטלומיאו, אני חושבת שמהדברים שמרוצים יותר, לנקודות שהם קצת פחות. אני יכול להגיד לך שלא מרוצים ממנו פחות. לא, לא, לא בעניין של לא מרוצים, בעניין של... הוא פתח את העונה, לא מהמקום שבו הוא סיים את העונה שעברה. עכשיו, בסדר, יש נסיבות, הוא, הוא רחוק מהבית, הוא, רחוק מה, הוא רק התחתן בקיץ האחרון, אה, הוא, פה זה הבית שלו למרות שהוא לא גדל בישראל והכל, אה, אבל ג'ון די זה שחקן שאתה יודע, אם, אם עכשיו בתחילת העונה אה, לא היה לך את בולדווין, כן הוא היה צריך להיכנס של מהנעליים האלה, זה לא קרה. אה, זה שחקן ששוב עוד טיקט הגנתי, עם הרבה אנרגיות ומלחמה, ושלשות. אתמול שתיים וחצי דקות, לא הצליח להיכנס למשחק. אוקיי, okay, וואי, תקשיבי. <laughs> כן. מה אתה רוצה להגיד לי? משחק ראשון שנה שעברה, שתי נקודות. <laughs> משחק שני שנה שעברה נגד פנר, שתי נקודות. שלישי, מונקו, שש, וילרבן, שש, פנטינקוס, שבע, בסקוניה, חמש, ברצלונה, שמונה, פרטיזן. כמה בין, בכמה דקות? אולימפיאקוס 11. אז ככה, לו 8.5 דקות בראשון, 13 דקות, 37 שניות בשני, mm -hmm. 16.49 בשלישי, כמעט 16 דקות באזור, תן לי ממוצעים בואי נלך לכיוון, הח... בשבעה משחקים הראשונים, בקירוב, 15 דקות. אוקיי okay. אחר כך הגיע המשחק עם פרטיזן, עם שלוש שם חמש וחצי. יש עוד נקודה שצריך לגעת. ואז אולימפיאקוס מחזור תשעים, אחד עשרה נקודות. יש עוד נקודה. אוקיי. הנקודה היא שאנחנו עד היום, התרגלנו לראות את דיבורת אלומיאו, נותן את ה... זה הוא אשם. לא, לא. לא, זה הוא אשם, הוא הרגיל אותך. נותן, לא, לא, תקשיב את הנקודה. אוקיי. נותן את ה-11, 12, 15 דקות יורו לי, שש, שבע, שמונה, תשע נקודות, אבל בין לבין היינו רואים אותו בליגה. והיינו רואים אותו בליגה, נותן משחקים של 18, לפעמים 20, לפעמים 11, נותן שם את ה-20-25 דקות משמעותיים מאוד בליגה פה. ועכשיו אין את הליגה. ברור, גם אז, רפי אז, מנקו נפגע מזה אז, בינתיים. אז יש פה אחד אלמנט של כושר משחק, כי כשאתה משחק משחק אחד בשבוע, נוציא רגע את השבוע הזה של שני משחקים, אז, ושוב, אתה משחק משחק אחד בשבוע ואתה משחק בו שתי דקות, אתה בבעיה. כי אם בשנה שעברה היית משחק שם, השתחק שתיים וחצי דקות, או שלוש דקות, או חמש דקות במשחק, ואז היה מגיע יום ראשון, והיית פוגש כזה קריית אתא, בלי לזה, לזלח לילה בקריית אתא, ושם היית משחק עשרים ועשרים וחמש, ונותן את התפוקה שלך ונכנס לכושר וקולע וזורק לסל, ופתאום אין לך את זה. אז זה פוגע בשטף, בשטף המקצועי שלך. זאת אומרת, זה, זה לא פוגע כי אתה לא משחק, זה פוגע מקצועית, כי היה לך עוד... אני לא אקרא לזה אימון, אבל היה לך משחק בדופק גבוה, עם הכנה של משחק, עם, עם תרגילים, זה לא אימון, זה משחק, כן? ופתאום, כשאתה משחק בו, ואתה משמעותי, והנקודות שלך חשובות, והדברים באים לך, אתה מתרגל תרגילים ש, של יורולינג, שאתה, שמשתמש בהם אחר כך, אתה מתרגל את זה במשחק, והדברים עובדים לך, אתה עובר בחסימה, אתה חוסם, אתה יוצא בחסימה, אתה קולע את השלושה שיש לך תרגיל לקלעים, ופתאום אין לך את זה. אז זה משמעותי. וזה בדיוק מסוג הדברים שבעקבות המצב, ובעקבות המלחמה, פוגעים במכבי תל אביב, ועוד ואוהדות קטוש צוות שלו יצטרכו למצוא לזה פתרונות, הליגה אמורה לחזור עוד, עוד מעט. אוקיי, okay, uh, אז יש לי... לא, לא, גם כשהיא תחזור, המשחקים משחק, של מכבי יידחו וזה, אבל, אבל יצטרכו למצוא לזה פתרונות, כי, כי לאורך זמן שחקן כזה, אני, אני לא אגיד נשחק, אבל... No, no. לא, לא, לא נשחק. זה יכול, זה יכול, הוא נפגע, הוא נפגע מקצועית. אבל זה ג'ון דיבורטל אומר, וברמת האופי אנחנו יודעים מי השחקן, אנחנו יודעים מי הילד. כן, הוא נראה ילד, מה אתם רוצים? הוא נראה כאילו מזדקן לאחור איכשהו. תגיד לי, מה את חשבת על כל השיתוף של אותו פוסט? איזה פוסט עכשיו הגעת? החזרת אותך אחורה תגיד לי, אנחנו הולכים קדימה. ברור לי, אבל עדיין. אני, עזוב, זה לא רלוונטי, מה, אני חושבת שזה לא היה צריך להיות... לא, לא, שנייה, רגע, רגע. קודם כל, חד משמעית, למען הסר ספק. צריך להיות פה מאוד... למען הסר ספק, הדבר הזה לא היה צריך להיות, זאת הייתה טעות נוראית. מצב רגיש, מצב שצריך בו המון התייחסות, המון טקט, המון מחשבה על מה אתה מפרסם, מה אתה לא מפרסם. גם אני היום, שאני לא איזו אישיות ציבורית, או מישהי שיש אוהדים שמסתכלים עליי, חושבת... מה לפרסם בכלים הפרטיים שלי, ברשתות שלי, שלא יתפרש מצב שזה חוסר טקט או חוסר רגישות, ואני לא איזה... זה שהיה שם בעיה של רגישות וטקט, זה חד משמעות ושזה לא היה צריך להיעשות. אז זהו, אז בוא נסגור את הדיון הזה, נדבר על דברים שאנחנו טובים בהם, וזה לא רשתות חברתיות, זה כדורסל. אגב, אם היית רואה איך נראות הרשתות החברתיות שלי היום... זה שמוי טוב, בוא נדבר רגע על עודד קטש. שנייה, לפני עודד אני רק רוצה לומר שייתכן, כאילו, ייתכן. כמו שהיה עם פנר, ככל הנראה. ככל הנראה זה גם מהכיוון עם הנדולו הוא כיבוי. לא רואה מה הולך להשתנות ביומיים, שלושה, ארבע הקרובים. גם לא שבועיים. כאילו החלפת ביתיות? כן, כי הרי מכבי אמורה להתארח שם. כן. של מכבי... מה האינטרס היא... של הטורקיות לעשות את זה? להסכים? אה, תראי, אם גם שם אומרים, אם יש איזה שהן דרישות אבטחה, אם גם במדינה עצמה לא יכולים להבטיח את הביטחון של אה, של קבוצות ישראליות, אז... so be it. הבנתי. שוב, אני מזייף סוד, אין לי איזשהו מידע כרגע בכל הנוגע לסיפור אבטחתי. לא, לא, אני... היה סיפור, אה, אני חושב שזה עם פינלנד, אם אני לא טועה. נבחרת הנשים של ישראל הייתה צריכה לשחק, אני לא זוכרת אם זה היה פינלנד, יכול להיות שזה היה פינלנד או שוודיה, ואמרו שם, אנחנו לא יכולים לארח אתכם, בגלל דרישות הבטחה, בגלל שאנחנו יודעים שיהיה בלאגן, אבל אנחנו לא מחליפים באיטיות, תמצאו פתרון. פתרון היה שדחו את המשחק. כאילו, האיגוד דקה דרופסולאמה אמר אין בעיה, אנחנו יכולים לארח במקום אחר, במדינה אחרת, בסופו של דבר דחו את המשחק. ואתה יודע, למה אני אומרת מה האינטרס? כי אנחנו לא אהודים יותר מדי בטורקיה. אבל... מה? כן, הפלתי עליך ידיעה כרגע מהגג. רגע, שנייה. אז, אתה יודע, יכול להיות שכאילו יגידו באנדולו... וואי, את, את מה זה הרמת להנחת? אני לא הולך... לא, אני אומרת, למה שבאנדולו כאילו הסכימו לך לביטוי? יגידו, לא, אנחנו, ת, ת, תגיעו. כי ו... כפי שבפנר הסכימו, כן שואלת אותי למה אני חושב שהסכימו. יש איזשהו uh, קטע ג'נטלמני בין קבוצות היורליג. Mm -hmm. um, כי כולם יודעים שבסופו תראי, בסופו של דבר, את לא יודעת מתי תצטרכי קבוצה כזו או אחרת. כן. ועם כל הכבוד ל... למה שקורה כרגע, בצמרת הטורקית, נקרא לזה כך. Um, מה לעשות? הבנתי. אוקיי, בסדר. אה, טוב, אה... עודד קטש. עודד קטש. עודד <את> קטש. <את> עוד את קטש. היו כמה טעויות בסוף המשחק ש... קצת עצבנו אותי ברמת לראות את המשחק כאילו, תגמור אותו, מה? למה עכשיו? מה? וזה התחיל באמת בעניין של קליבלנד, לא שיחקו מהחצית הראשונה, זה המשיך בשתי דקות לסיום שריברו, שאני כבר אדבר עליו, ריברו חוזל איתו, כן. שהיו טובים מאוד בדקות האלו, ירדו לספסל. Uh, ונמשיך בזה שבמהלך הגנתי הכי חשוב שלך, uh, זאת אומרת, היה שם היה את המהלך, ש... המהלך היפה, שמ... מי כלה שם הווב, ריברו עשה זה, וווב כלה שם את זה, ריברו עשה שם איזושהי סוג של מסירת ניקולה וויצ'יץ', כאילו זה. ואז היה סל, עכשיו, יש לך סל, אתה צריך לעשות עכשיו פוזיישן הגנתי טוב, ולשמור טוב. אני מאוד אוהבת את אמיר בלאט ומאוד מעריכה אותו. Okay. אני לא חושבת שהוא מהטופ שומרים של מכבי תל אביב, um, והיה נכון לפוזשן הספציפי הזה להוריד אותו לספסל. מדברת שהם ישבו את המשחק ל-72. נכון, ואז הוא עשה עבירה. אם אני זוכר, נכון. הוא קיבל סקוטי ועשה עבירה, um, וסקוטי אוהב ישראל שכמותו החטיא את העונשין. אגב, הוא גם היה כולט את הדברים האלה, זה לא שאלה. לא, לא, ברור, לא, לא, ברור, ברור, הוא החטיא את העונשין. אגב, תודה, סקוטי, על הניצחון הזה, עוד המכבי מדהים לך. אז, אז, ואגב, ואחרי העבירה של תמיר בלאט, הוא ירד. ונכנס ג'ונדי, אם אני לא טועה, לא, ג'ונדי נכנס לסורקין, אחר כך. סורקל'ה, שני בלוקים אתמול. נכון. וסורקל'ה, אגב, זה הזמן סורקין. רגע, רגע, אז על קטש. אוקיי. אז, אמ... זה לא שאני חושבת שמה שקרה בצד השני, אצל הקווים, בצד השני היה מרשים, כי זה היה רחוק מלהיות מרשים, אבל אני לא בפודקאסט בנר. מינוס חמישה שחקנים, ארבעה שחקנים, אני לא לזה בנר, אני מדברת על מכבי, אני חושבת שעוד הדקת השעה צריכה להיות טיפה יותר חד אתמול. גם העניין של קליבלנד גם העניין של דקות הסיום. ראית את התרגיל של בונזי, שסידרו לו לקלוע? כי אם הוא היה חד יותר, זה היה נגמר בלי פחות שערות. כמה משחקים מכבי הרגעה מוקדם בשנה שעברה בפתיחה? לא, לא הרבה. יפה. לא הרבה. סבבה, אז בואי, בגלל זה אני באמת לוקח את הכל בפרופורציה. דברים שאפשר להתרגז עליהם, ויש לא מעט כאילו, מתרגזים עליהם. לא בהכרח, אגב, מכבי, בכלליות. לפי תעודד יודע גם את הדברים האלה. תראי, אם אני זוכר איך ראיתי את עודד במסיבת עיתונאים הראשונה, זאת אומרת, שאחרי אותה שבת. והוא <בואה> נראה שבור לחלוטין. לדעתי היה משחק עם ולנסיה? נו. היה... יכול להיות, כן. ואת רואה כרגע איך הקבוצה נראית. ואני אומר לך, באמת, הדבר הראשון שאני רוצה להגיד לעודד זה שוואלה, קודם כל כל הכבוד. כי הסיטואציה, לומר שהיא פשוטה, זה לבוא ולשקר לעצמנו ולכל העולם בישראל. לא, אין <אם> ספק, אנחנו... <אם> ולהצליח <אם> להביא את הקבוצה שלך. נכון שיש דברים שצריך ללטש ויש עוד דברים שצריך לעבוד עליהם, וכנראה שיהיו עוד פוזיישנים מרגיזים, לצד פוזיישנים שפשוט, מה שנקרא, יעשו לך ברלין, כמו באהבה בשחקים, ופשוט will take your breath away, יכול מאוד להיות. <אז> <אז> והיו כאלה אתמול. <אז> ובגלל זה <אז> אני אומר, תחילה כל הכבוד לו, באמת, כל הכבוד ל... לעודד, כל הכבוד למכבי תל אביב, ובכלל הקבוצות הישראליות ש... האופרציה הזאת בכלל, קודם כל רק להרים את הכל משם, לא, זה בלתי נתפס. אין, זה אין, אין לי ספק בזה, והכל בתוך... נכון, הכל, נכון ש... זה, אבל אני חושבת שגם עודד ש... יודע שהוא היה צריך להיות אתמול, בעיקר בסוף קצת יותר חד. תראי, גם שנה שעברה נזכיח ספציפית את המשחק מול וירטוס בולוניה. ולמה? למה? כי מול וירטוס בולוניה דיברתי על המצ'אפים שהיה בלבחור לשים במודע את ג'לן אדמס לצורך העניין על דניאל האקד, כן. במקום ג'לן אדמס על מילוש טודוסיץ'. שהוא שורגליהם כן. טיפה יותר איטיות בהגנה. Okay. Uh, אז לפעמים זה סוד, שנה שעברה זה משהו שפשוט בסופו של דבר אפשר להגיד שעלה בצורה כזו או אחרת בניצחון. Uh, השנה, אתמול, uh, ואת יודעת מה? אפילו בואי, בשורה התחתונה כל עוד לא ראינו את כל מכבי בכלל, סוד, עם הסגל המלא, עם הכל מהכל מה שהם רוצים כמו שצריך. אפשר, יש מקום לבקר, כי באמת יש מה לעבוד, יש מה לתקן, יש מה לשפר, חד משמעית. פשוט יודד גם יודע את זה, והוא מבין את זה, והוא כן, אתה רואה גם את אפקט הלמידה שלו ממשחק למשחק, ואם משהו לא הולך, הוא לא מתעקש עליו כמו שראינו בעבר, והוא כן מנסה דברים אחרים, חדשים, פחות... פתאום ווב, כמה דקות על הווב אתמול? פתאום ווב מקבל... יותר, יותר דקות משמעותיות. יותר משמעות, קרדיט, מאוד. אגב, כמה עלו, היה לו? 10 ו-7 לדעתי. קודם כל הוא היה עם המדד הכי גבוה במכבי תל אביב. 18, הלביב, כן. נכון, הוא שחק אתמול כמעט 18 דקות גם. 10 נקודות. 7 ארי באונדים. כן, משמעותי מאוד. קליבננד, אגב, 10 דקות, 5 שניות, 4 נקודות. 4, תראה, קליבננד זה מסוג המשחקים שאם אתה כאילו... מסתכל על הדף סטטיסטיקה, אתה אומר, לא, לא עשה כלום, הוא לא טרם. על שחקנים כמו אומרים שהסטטיסטיקה עשות... כן, בדיוק. אז זה על קטש, ונכון, תשמע, קשה, כאילו, לא קשה, קל לשבת פה, באולפן שהוא ממ"ד וממוזג, ולבקר, ולנתח. אחרי שתי כוסות קפה ושומר בחניה שלא רוצה להכניס אותך? כן. וזאת לא הסיטואציה שבה מתמודדים עכשיו במכבי תל אביב, ומתמודדות קאטאס, שהמשפחה פה, וה והראש הוא כזה חצי בכדורסל, חצי לא בכדורסל, אז, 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 אז גם לי באופן אישי מאוד קשה לשבת פה ולבקר, אבל אבל בשביל זה אנחנו גם פה, ולא, אני חושבת שאתה יודע, או לזה גם מבקר את עצמו, ועושה תהליך למידה טוב, ואם זה היה מסתיים בהפסד, אז זה היה... יותר כואב למכבי תל אביב, אבל, אבל זה לא. תראי, אמיתי, אמיתי, היה... אם מכבי הייתה מפסידה לפנרבחצ'ה, רוב הסיכויים שהשיח כאן היום היה שונה לחלוטין. כי לצאת משבוע כזה מול יריבות חסרות, עם 0-2, נכון. ובטח ובטח עם החצית הראשונה, לא זה היה מאוד בעייתי. נכון. בסופו של דבר, כשמכבי צריכה לנצל, נכון, ההפסד לאולימפיאקוס זה הפסד שאת יכולה להגדיר אותו כהפסד מרגיז. הפסד מרגיז, מה זה להגדיר? הפסד מאוד מרגיז. כן. זה יכול להיות גם הפסד שאתה בסופו של דבר מאוד תצטער עליו. אבל אני אשאל אותך שאלה אמיתית. מה את יכולה, ספציפית על אולימפיאקוס, כן. מה את יכולה לעשות אם עודד סידר תרגיל המבטים הפנויים היו שם. כן. הכדורים פשוט לא נכנסו. לרמה של... זה פשוט, זה הרגיש כמו אחד מאותם ערבים. אבל... ואני אומר עוד פעם, כן, נכון, הוא עשה כנראה טעות. אולי שתיים, אולי שלוש. אבל כשהגיע הרגע, ואתה יודעת מה? הייתה שם רמת ביצוע די גבוהה, שהשחקנים... אני חושבת שאולימפיאקוס, השם המשחק שם, והדבר... הכי משמעותי, לא היה לא מבטים פנויים ולא תרגילים ולא התקפה, אלא <מיים> הגנה, הגנה, הגנה אני לא רוצה להגיד רכה, כי היא פשוט לא הייתה קיימת במחצית הראשונה, חד בשום, בשום צורה אבל, שהיא, אבל גם 50, במחצית השנייה. השניה... 51 נקודות, כן, 51 נקודות אולימפיאקוס קלה כן. במחצית הראשונה. להוציא את שלוש, שלושת הזריקות, שלושת הקליות שהיו להם מעונשין בשניות סיום, היא הגיעה ל-76 נקודות, קרי 25 נקודות מחצית שנייה עד לאותן שלוש. כן, okay, אבל כשהיא רצתה לקלוע את הקליות, כשהיא, כשהיא קלה, בסוף היא קלה אותם. בצורה די, די קלילה אפילו. לא, so, עוד פעם, אני אומר, כן, זה, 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 זה משחק אז... שמכה בית"ר יכולה נכון. וצריכה לקחת. אז ו... אתה יודע, ושוב אני חוזרת לנקודה הזאת של הגנות, הגנה במחצית הראשונה. אין לי ספק שאם המשחק הזה היה בהיכל מנורה עם 11 אלף איש והאנרגיות וזה, זה לא היה ככה. זה לא היה ככה, אבל אי אפשר כל משחק לפתוח עם רכות הגנתית. וואי, נו ברור. וזה כל משחק ככה. אז או שהחבר'ה כאילו נרדמים בחדר הלבשה ולוקח להם זמן להתניע או שהם כאילו כבר מתאהבים בסיטואציה הזאת של בוא נעשה קאמבק ובוא נחזור. מה, אבל... כדי להרגיש חי? אבל כשזה... כשיגיעו קבוצות... מה זה כשיגיעו קבוצות? תסלחי לי רק רגע. רגע. לא, יש לך... ברצלונה, ברצלונה! מה זה <laughs> יגיעו קבוצות? ברצלונה <laughs> שבוע הבא. אוקיי. Okay. מישהו, בכ... כאילו, אם ברצלונה תפתח מחצית ראשונה ותקלע 50 נקודות במחצית הראשונה, וגם אם מכבי תקלע... לא יודעת מה... 30 או 40, <laughs> היא, <laughs> לא... היא לא, <laughs> <היא> לא... <laughs> תצטרך לעצור אותה. זה ילך בו החלקים, זה <laughs> ילך לגבון 50? בדיוק. <laughs> אז, <laughs> אז... אז יגיעו הקבוצות של...

שני ניצחונות, שני הפסדים. משהו בדרך שהמשחקים האלה התפתחו, הלך גם לאיך שהמשחק מול פנר ונג... והמשחק מול אולימפיאקוס התפתח. השוני היחידי היה מול אה, פנתנקוס, שהיה ברור שהם יפתחו חזק את ההכנה, כי קבוצה חדשה, יש אנרגיות וזה, ואז מגיע שכר הלימוד של קבוצה חדשה שצריכה להרים את עצמה מאפס. ומה שנקרא אי לכך ובהתאם לזאת. אה, היו שם כמה דברים שהזכירו מאוד את ה... עוד פעם, את הדרך שהמשחק התפתח, לא בהכרח את, ה... את רמת הביצוע של חלק מהתרגילים. ואת מוכנה לאיזשהו סקופון קטן? כן, ש... קדימה. את ידעת ש... זוכרת את קמברץ'? כן. יפה. אחלה שחקן. <אח> <אח> מה שאני מבין, זה שהוא עדיין מנסה ככה להישאר לכיוון ה... לכיוון ה-NBA כנראה, אבל יש עליו לחץ עצום להגיע לאירופה. נכון לעכשיו יש איזה זווסדה אחת ואיזה אנדולו אחת שדי מעוניינות, ואומרים שגם פנטינקוס מתחילה להיכנס חזק לשוק עוד הפעם למדוד 4-5 אחרי הפציעה של בור קרוז, <coughs> סליחה, חואנשו. ששוב, אגב, לא בשביל משהו, את לא מוצאת את זה די מוזר ש... יום לפני שהוא נפצע באימון, ארגי נתמן, דיבר. דיברנו על זה נכון, דיב. סוד, ארגי נתמן בא ואומר, רומז לכך שהוא קצת משחק מתחת, אגב, עונה ראשונה שלו ביורוליג, כן זה נשמע מוזר, הבן אדם מקצוען משחק כבר כמה שנים, הגיע מהנבי. יורוליג הוא לא חווה עדיין. אז כן, אוי הנה, אני לך לדבר שלוש דקות רצוף, פלאקת והגעת לי לשיחות על אצבעות פצועות. איזה בוא נדבר על ה... אצבעות פצועות, וואו, אוקיי. בוא נדבר על השחקן. כן, אוקיי, על מה? איזה שחקן את רוצה לדבר? על החביב עליי, האיש שאינם אני לו לבוא לקפל לי כביסה, הוא יגיע לקפל לי כביסה. סורקלה, בונזילה או חוזליטו. תגיד לי אתה, את מי הייתי שמחה לארח לסשן קיפול כביסה? תקשיבי, לא בשביל משהו. אופק אני הנדו בכינוי פאודי נתן לי כאן מבט של כאילו שעוד שנייה הוא בוחר באלימות עם השמות האלה. יפה. בונזי, סליחה על המילה פאנקים, כלשהר ריבאונדים. די נו, תקשיבי, סליחה, לא, אני לא מוכן לזה. לא, אני לא מוכן לזה. אני ארים לך. בשנה שעברה נכנסנו לחדר לבשה בסוף משחקים. רגע, כמה ריבאונדים אמרת? כמה, לא. 13? כי מהרגע שאמרת 13, עד, עד היום בבוקר כבר יתווסף לעוד אחד. הוא ש... זה 13 ו-14, אז, אז אני מבקש. שנה שעברה נכנסנו אני גם... ואתה לחדר הלבשה. נכון. מכבי, והוא עלה, הוא, הוא ישב שם עם נכון. אדם סטטיסטיקה, ואז שאלת אותו, כשאתה רואה את הסטטיסטיקה, מה העמודה הראשונה שאתה מסתכל? על איזה עמודה אתה מסתכל קודם כל? כי אתה עושה הרבה. כאילו, אתה כזה לא משהו ספציפי אחד. אז אומר הדבר הראשון שמעניין אותי זה, זה ריבאונדים. ואני חושבת שזה אומר הרבה על אופי של שחקן, בעיקר בעמדות, הוא לא סנטר, הוא לא, גם לא ארבע, הוא שלוש וחצי כזה. אז מונסי קולסון יהיה מה שהיא צריכה שהוא יהיה. נכון, ואני חושבת שזה אומר הרבה שהשחקן בעמדה הזאת מסתכל על מה שחשוב לו זה כמה ריבאונדים הוא הוריד. לא היה לו משחק טוב ביום שלישי, משחק פושר כזה, וכשהוא בפושר מכבי... בבעיה, ואתמול ראית שגם אם עכשיו הקליעות לא נכנסות לו בהתחלה, גם אם טיפה לא הולך, אז הוא הביא את עצמו במקומות שצריך. איך אמר לי במכבי ביום אחרי ההפסד לאולימפיאקוס, אין לנו את הפריבילגיה הזו, שגם וגם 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 לא יגיעו. נכון. וזה מה שהיה, זאת אומרת, זה לא היה רק בונזי. לא, לא, ברור שזה לא היה רק בונזי, אבל כשבונזי לא טוב התקפית והקליעות לא נכנסות לו, למכבי קשה. Um, ואתמול, גם כשראית שזה טיפה טיפה לא הלך, הוא הביא את עצמו במקומות האחרים, בתנועה, בשטף ללא כדור, בריבאונדים, בסגירה, בהגנה, uh, בעיקר במחלתית השנייה, um, הוא פותח את ההתקפה, הוא מרווח אותה, um, והוא נכס, הוא פשוט <חיר> נכס. אם אה, הייתי מאמן, אם יצא לי מתישהו, באיזושהי דרך או צורה כזו או אחרת, יש לי כמה דברים שאני מאוד מאמין בהם. אחד מהם זה כשלא הולך לך, ממש לא הולך לך, וזה יכול לקרות, באמת, זאת, לכל אחד זה יכול לקרות, אז תחזור לבייסיקס. וזה כאילו, וזה גם מתחבר לי, לזה שאלתי אותך באחת העונות של התוכנית שלנו, על מה זה קלעי טוב. האם זה שחקן שקולע ב-40% מ-3, ב-50% ל-2, או 92% מהקו. התשובה אגב אינה נובדיאב, זאת, זה שחקן שמודע מאיפה הוא קולע באחוזים הכי גבוהים והולך מחפש ללכת לשם כל הזמן, כן. זה המודעות. ו... את... בשום שלב אני לא הרגשתי שבונזי מנסה לכפות את עצמו, לא, לא, זה לא, זה לא שחקן. והוא עושה זה את זה, זה. שחקן. הוא כל כך יעיל. ואני רק אזכיר שעם כל הכבוד לאותו מהלך הגנתי של זה, אם מכבי לא מחטיאה איזה שבעה ניסיונות, ש... שבע ניסיונות לטיפ כזה של נו. שם סורקין באיזה? סורקין ובונזי וסורקין ובונזי ובונזי וסורקין וסורקין ובונזי ואז בסוף גם נו. אין מה לעשות. ואגב, הייתה שם איזושהי שלשה של, השלשה שהשוויתה לדעתי של סקוטי, כן. היא באה אחרי ריבן התקפה שפשוט מישהו נתן זאת אומרת זה לא באמת היה שלשה של איזשהו... כשל הגנתי, זה היה פשוט סוד, לא כשל הגנתי ברמת האחד על אחד, יותר אולי סגירה לריבאונד או ללכת חזק על ה... טוב, חסל רייבר. חוזל איתו. כל, כל מסירה שלו זה תאווה לעיניים. אני, אני מאוד... כל אסיסט שלו זה סוכר. כן, אני... יש לו... כן. אני, אני נורא אוהבת שחקנים גבוהים עם ראיית משחק טובה, יש לו ריאת משחק של גארד. הוא רואה את המשחק, כאילו יש לו כזה עיני רנטגן, שרואות את המשחק הצידה. וזה מאוד, מאוד, אני מאוד אוהבת שחקנים כאלה, כי זה מרווח לך את ההתקפה, וזה נותן לך דברים שאתה, שהיריב לא מצפה, לא מצפה להם, וזה עובד הרבה עם, עם תנועה ללא כדור, כמו שווב עושה, כמו שבונזי עושה, כמו שבולדווין עושה, אז אני, אני מאוד אוהבת את זה, אני אוהבת את ההחתמה הזאת, אני חושבת שההחתמה... שמוסיפה ממדים שלא ראינו למכבי תל אביב בעונה שעברה. אגב, כמו העניין הזה של ווב, ששמעתי רעיון של אבי אבן לפני תחילת העונה, בפודקאסט של חברנו במכבי פוד, והוא דיבר על ווב, והוא אמר שחלק מהמחשבה מה... למה להביא את ווב, הייתה הרבה בעיקר היכולות של עוברים ועונד הגנה, שזה משהו שמכבי מאוד... כשלה בו בשנה שעברה לפרקים מאוד משמעותיים של העונה. אז אתמול הוא עם שישה ריבאונדים בהגנה, ריבאונד אחד בהתקפה. ואני חושבת שהוא מוסיף למכבי גם באלמנט הזה. וריברו, אני חוזרת אליו, שהרבה דקות הוא, הוא קורא את המשחק נכון, הוא אינטליגנט ברמת המשחק, ורואים את זה. וזאת יופי שהלכתמה למכבי תל אביב. תראה, ברמת ה... אז so, צוות המקצועי וצוות האמון באמת עשו עבודה נהדרת מהבחינה של השחקנים שהגיעו בסופו של דבר. <אז> כי, וזה משהו שדיברנו עליו ממש עוד לפני הטיפ אוף הראשון של העונה, שאמרנו שבסופו של דבר מגיע השלב, יש לך את ההבדל בתקציבים, שזה הבדל בין להביא לצורך העניין שחקן בקליבר מסוים לשחקן בקליבר מאוד, זה כמו החלונות שנפתחו שאפשרו למכבי פתאום להביא לורנזו ווייד ואת... כן. <אז> את אלכס פויטרס, ששוב אני אומר, אלכס, אם... הנה, קפצת לפה את מילה. אני חייב, לא, כי זה באמת... גבר, אם אתה חושב שלא מתנהל איזשהו משא ומתן לחלץ אותך, כי אתה נראה שם אבוד לגמרי, זה בסדר, זה ישתפר בסוף. <אז> <אז> אבל ברצינות. תראי, אם, אם חיפשת להחליף את ברמה המספרית את מה שפויטרס נתן, אפשר? לא, לא, אני לא, חייב... לא, שנייה, אני אומר, כי הצלחת. חייבים לומר את האמת. אלכס פויטרס נתן למכבי, הוא, הוא, כל מה שמכבי חיפשה בשחקן, שחקן שמקריב, שחקן שגם עלה לשחק פצוע. שחקן שנתן את הלב, אחלה גבר בחדר הלבשה, וזה העידו לא מעט שחקנים שסיפרו ואמרו. אבל אני מאוד מזהה, בעוד שבסוף העונה שעברה, מכל סיבה שהיא, ובטח שהעונה, כשאת רואה אותו שהוא קצת... מנסה, אני לא אומר לברוח ממגע, אבל הוא לא שש אלי קרב, כאילו לקטע של לגרזן מישהו. וריברו... ריברו, בדיוק. עכשיו, עוד פעם אני אומר, בהינתן עולם מושלם, ברור שמכבי היתה רוצה להשאיר את פויטרס, את חוזליטו להביא אותו, וגם את ג'רל. בסדר, אנחנו לא בעולם מושלם. אגב, צריך גם לדבר על ההשלכות שיהיו לקבוצות הישראליות ברמה הכלכלית, זה לא זול בכלל. ברור. לא זול בכלל להעביר את כל הבסיס למדינה זרה, להתנהל, בוא. ובטח כשיש לאכול את ה... נו, עכשיו נזכיר. השוני, זה גם השוני בין היורוליג לבין פיבה, שמכבי את המשחקים שהיא מארחת, היא אחראית להכל. ברור, לה כמו לה פה. לה להכל. סוד, לרמה של... ריבוח הקבוצה היריבה, הכל. השעון, הצוות, של הצוות, של הצוות של השעון, ה צוות של הבייפלי, צוות של הזה, הכל. זה, זה מטורף. ברור? ברמה הלוגיסטית. אגב, זו גם הסיבה שהיורו-ליג רצתה שמכבי תארך בעיר שכבר יש ביורו-ליג. אגב, צריך להגיד, זה צוותים שעוברים הכשרות, עוברים... עוברים הכשרות בחו"ל. כן, בחו"ל, כל הדברים האלה. הצוות של הסטטיסטיקה, בחו"ל. סטטיסטיקה, ריטנאי, כן, הכל. טוב. איפה הימים של מערכות פשוטות יותר? תגיד? בוא נדבר רגע על... באמת, נגעת בזה. ממש, ברדה לא באריכות. עניין הליגה... אל תבקשי ממני את הבלתי אפשרי. עניין חזרת הליגה שאמורה לחזור בשבוע הבא. אוקיי. קצת ספר איפה זה עומד מבחינת הקבוצות שמשחקות באירופה. וואו, קודם כל... בקצרה ברדה? בקצרה. תנסה לקצר, תמיד לך. למה? כי אנחנו לקראת סיום. וגם לא כל כך איחר אז כן. סליחה. ברדה ברדה קצרה, אתה מבזבז לי 20 שניות, קדימה. 20 שניות. אין בעיה, אנחנו נתחשבן אחר כך על השניות. זו סיטואציה שהיא די מורכבת, זאת אומרת, על הנייר הכל פשוט, הכל ידוע, המינהלת העבירה מכתב לקבוצות, תתכוננו, <laughs> מה שנקרא, זה התאריך שאנחנו חוזרים. Um, הקבוצות לא כל כך יודעות, חלקן מידיעה, מי חלקן זה הערכה, איזה זרים רוצים, או מרגישים בטוחים מספיק לחזור. אם אני מסתכלת על המקרה המאוד כואב של הפועל חיפה שהיא כאן <laughs> בארץ, שהיא... סוג של התפרקה לחלוטין, ושחקנים שלה אגב עדיין מחפשים שחקנים שהוחתמו ב... בס... לפני פתיחת המלחמה, מ... מוצ... מציעים אותם לקבוצות, הם מחפשים קבוצות אחרות. איפה עוש... עומד העניין הזה של... הליגה ה... ה... אמורה לחזור. לא אבל... לא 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 של הליגה, של הקבוצות אז... הישראליות, איך זה יבוא לידי ביטוי. כי מכבי תל אביב, לצורך העניין, ניקח את מכבי תל אביב באותה סירה, להתחיל לעשות טיסות, איך זה... אנחנו יודעים לומר שהקבוצות שמשחקות בחו"ל, בראשות שלוש הגדולות יותר נקרא לזה ככה, ברמה התקציבית, ניסו להביא לתחייה לכיוון דצמבר-ינואר, איפה זה עומד כרגע בשנייה הנוכחית, את אמרת יפה מאוד בפתיחת הפרק, עם המינהלת של המשחקים שידרכו, המינהלת באמת, לזכותם ייאמר שהם מנסים לעשות, לבוא לקראת אה, הקבוצות כמה שאפשר. יחד עם זאת, ייתכן שיש איזשהו נתק מסוים ברמה של, אוקיי, יש לנו את התאריך יעד, אני חושב שהנתק הוא יותר ברמה של האיך עושים כן. את הדבר הזה, יותר מכל דבר אחר. אה, יש הרבה מאוד נושאים עם אחוזים <חוזים> מן הסתם, של שחקנים חדשים שצריך להחתים, והשלכות, אוקיי, נשאלתך שאלה מאוד פשוטה. היה וארבעה שחקנים לא רוצים לחזור. לא רוצים, וכאילו, או יותר נכון, אומרים, אנחנו רוצים לשחק עם הקבוצה, יש לנו, אנחנו חוששים לחזור ארצה כרגע, ופתאום okay. קבוצה צריכה להחתים עוד שחקנים. אז זה עוד הוצאות כספיות. זאת אומרת, יש כאן הרבה מאוד רבדים, שאני לא יודעת כמה ירדו לרזולוציות האלה. כן. Okay. ובינינו, אני לא יודע אם להגיד את זה עם כאב, או עם, לא יודע באמת מה להרגיש כלפי הדבר הזה. אם הכדורגל יצליח להביא לתחייה, זו התחושה שלי. הכדורגלים יצליחו להביא לתחייה לכיוון דצמבר-ינואר, כי הקבוצות הרי יזמו איזה, או מנסות איזה... ארבע קבוצות ביקשו לביטחון. אם זה יקרה, אני חושב שגם בסופו של דבר... אני חושבת שהליגה הזאת צריכה לחזור, אני לא... היא צריכה לחזור עוד פעם, אבל דיברנו על זה. בסופה שבה, אבל היא צריכה לחזור. אבל על זה בדיוק דיברנו, אני לא חושב... אני לא קונה את כל ה... ואני מכבדת את כל מי שהדעות שונות משלי, וזה בסדר גמ Uh, אז אני, אני, אגיד לא מסכימה, את זה, אני אגיד את זה בשבילך. אני לא מסכימה עם הדעה הזאת שאומרת, יש מלחמה, לא צריך uh, לא צריך לשחק כדורסל או כדורגל פה. חבר'ה, זה נכון שיש מלחמה. Um... לצורך העניין, אף אחד משחקני הליגה, יש הרבה חבר'ה במילואים מהעוטף של הליגה, ומבורך לחלוטין, אף אחד משחקני הליגה לא, אז... לא, לא נלחם כרגע באף מקום. יש צוות אימון <אז> שלו, <שם>, כמה <אז> גר. <מגיע>. בסדר, <אז> לא, לא, אני אומרת שחקנים. אני <אז> <אז> חושבת שכמו שהמשק חזר לפעול בצורה כמעט מלאה, כמעט, נכון? לא מלאה, כמעט מלאה. זה בסדר להחזיר פה משחקי ספורט, כמובן בהתאם לסיטואציה ובהתאם למצב. כרגע, כרגע אי אפשר לשחק בגליל עליון, לא ישחק בגליל עליון, גם אין להם כרגע קבוצה. כמה באילת אפשר לשחק? כמו שאפשר לשחק בתל אביב. עזבי, אתם עניים יורים ג'חלונים שם, סליחה על זה אגב. כן, החות'ים, סליחה. אבל נגיד לגליל עליון התפרקה הקבוצה לחלוטין, אין שם קבוצה. ויש הרבה דברים שצריכים לפתור, ותעשה אמין טוב אם תפתור אותם. לא צר חוזרים עכשיו כי הכדורגל חוזר שבוע הבא. אז תני לי לעשות יאניס בבקשה פעם אחת. קצר מאוד, באמת קצר. קצר וקולע. Uh, קודם כל אני איתך בזה שהספורט צריך לחזור, הספורט צריך להישאר. Uh, אבל אני חושב שצריך טיפה יותר, סוד, להחזיר אותו טיפה יותר קדימה, לא משהו רציני. וכשאמרתי תני לי לעשות יאניס זה מעשי הבאה, כי התחושה שלי זה שאין תוכנית, and we need to follow the plan, מה שנקרא. אז הנה עשיתי כאן גם יאניס על הדרך. Uh, זאת אומרת, יש תוכנית, עוד פעם, יש את ה... במקרו, יש הכל. מרגיש לי שקצת במיקרו, זה עדיין לא שם. הוא ולראיה, בואי נאמר גם שהפועל חיפה של אורן אהרוני, היום, עכשיו, בזמן שאנחנו מקליטים, באורח פלא, פנה אליי איזשהו סוכן, אמר להם, יש לי אי, ארבעה שחקנים זרים להביא לכם? כן. מצאתי לכם ארבעה שחקנים זרים, כל אחד ב-level מטורף, תואם בדיוק את מה שאתם צריכים, את החזון כדורסל שלכם, ו... הוא אפילו אה, אנטי תזה לאני מאמין של מייק ג'יימס. No. במילים אחרות, הם מוכנים לעשות לכם הנחה. כן. Okay. כמה זמן ייקח להם בכלל להתחיל לייצר איזושהי... ברור, הוא צריך להיכנס. עכשיו, נס ציונה, אני לא רוצה להגיד שהתמזל מזלם, כי זה לא יהיה נכון להגיד. הם הצליחו למצוא יחסית מוקדם, וגם חזרו שחקנים שלהם. כן. Okay. חלק מהם. Uh, אני אגב לא, לא רוצה לשפוט לא את הפועל חיפה ולא את, ה, uh, את נס ציונה זה מצב שהוא מורכב בואו ברור יש כאן המון משתנים וזו בדיוק הנקודה בגלל שיש את ההמון משתנים לקבוע אנחנו רוצים לחזור בתאריך זה מבורך זה מבורך וזה גם ניצחון שלנו כמדינה על הטרוריסטים של החמאס חד משמעית אוקיי בכל הגזרות להראות להם שעל אפכם חמתכם דודתכם ולכו תחפשו אתם יודעים את מי אנחנו כאן, כמו שאמרתי את זה פעם, ואני אגיד את זה עוד הפעם, ואנחנו גם נגיע אליכם. אנחנו ממשיכים בכל הכוח. טוב, אז מכבי תל אביב שבוע הבא, ברצלונה. זה קשה. זה קשה. זה קשה, ויש אנשים שמצאו באינטרנט דברים, מסתבר. כן, עשה לנו... טוב, אז ברצלונה משחק לא קל בלשון המעטה. מכבי תצטרך להיות בשיאה. מה זה בשיאה? יש קבוצות שהיו בשיא שלנו וזה לא הספיק לך. זה לא הספיק. בסדר, אולי למכבי זה הספיק, אתה יודע. ברצלונה לא הצליחה לייצר המשכיות אבסולוטית, אבל האח של בוקרו, זה לא ווילי ארמן גומז, הצטרף ליאן וסלי, שנראה סוג של וינטג' יאן וסלי. ועדיין יש להם את אותו פוינט גארד ארוך בשם תומאס סטורנסקי, ועדיין יש להם את לה פרוביטולה, ועדיין יש להם את הסטופר ההגנתי לבית משפחת קליניץ'. זוכרת אותו? את ניקולה קליניץ'. אגב, משחק מלחמת בית. לכן אני אומר, בהינתן זה ש... לא, היה עדיף מכבי לשחק בברצלונה כבר שם. בהתחשב בכמה הם אוהבים אותנו שם, האמת היא שכן, למה? לא, מה זה משנה בית המשחק? לא, מכבי אוהב את ההיכל שם, לפחות פעם אחת בעונה היא אוהבת שם, להיות, נו. למה, בשנה שעברה הפסידו פעמיים, אבל היה להם איזה חמישה, לא, כמה, שתי עונות, כן, משהו פה, חמישה מפגשים, חמישה ניצחונות רצופים נראה לי משהו בסגנון היה למכבי תל אביב על ברצלונה. זה לא שזה מכשול בלתי עביר, זאת אומרת, זה כמעט בלתי עביר, אבל מכבי תצטרך לספק משחק. קרוב ככל האפשר, למושלם, במצב הנוכחי. עם הגנה טובה, לא כמו עד עכשיו. או, את יודעת מה? גם לא עם הגנה מדהימה, של לא להגיע למצב שאתם במינוס דו ספרתי. כן. מה שנקרא, עצה ככה... עצתית. טוב, ברדה, אז... שמת לי קלוזינג credits, אני רואה. בדיוק, אנחנו ניפגש בשבוע הבא. אני, אני גם מפה אגיד שאני אה, מקווה שיש אה, משחק ביום שבת חשוב לנבחרת ישראל בכדורגל ואחריו ביום שלישי משחק שנקווה שגם הוא יהיה חשוב אה, אז נאחל בהצלחה לנבחרת נאחל בהצלחה לנבחרת וכפי שעשינו רק בפרק, בסוף הפרק שעבר תרשי לי גם הפעם כי אני יודע שתרשי אה, דש חם וחיבוק ענק ענק לכוחות הביטחון לחיילים שלנו וכמובן לרופאים ולצוותים ול... הרפואיים, כן. לכולכם, אנחנו אוהבים אתכם, תודה רבה, ו... תודה ו... עצומה לכם. ואנחנו נמשיך uh, להגיד ונזכיר את זה בכל פרק עד שזה יקרה. אנחנו מקווים mm -hmm. שבשבוע הבא שנקליט, um, השבועים וחטופים שלנו כבר יהיו בבית. אמן ואמן. Uh, כי אנחנו קוראים מפה להחזיר אותם הביתה, אנחנו נמשיך להזכיר אותם עד שזה יקרה, ובעזרת השם ו... ובעזרת כולם. Uh, זה יקרה בקרוב. Uh, זהו, עם חברים. עם ישראל חי, חברים. אני uh, יכולה להיפגש פה בפרק הבא, עד, uh, אז uh, תשמרו על עצמכם uh, ועל כולנו. ביי ביי.